שלום, זה האקווריום שלי של דגי נוי ודגי זר. זה רק היום קניתי את הדגים. לא היום, לפני שבוע, סליחה. ואני קנה עוד דגים. זה האקווריום שלי, 200 ליטר, אולטרה כחולה. זה דגי זר. עכשיו נלך לדגי נוי. אקווריום פחות קטן, 40 ליטר, משהו נחמד. חכו, אני אדליק אור. עכשיו הדלקתי אור. זה משהו נחמד. דגי נוי, לא ביסקוס, סליחה. פלטי, דג מנקה, חלזוניות ועוד הרבה דברים. טוב, להתראות.